הסמלה שלך, תגידי איך את לא מתקשרת. אני לא יודע איך איבדתי אותך, תגידי איפה את, אף אחד כבר לא דופק לי בדרך ואת לא חוזרת. וואו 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 וואו, איך מתחילים בכלל לסכם את מה שקרה אתמול? איך? אני באמת פותח מצלמה עכשיו ואני כאילו אין לי יותר מדי מילים, אני פשוט נזרק למים ואמרתי שאני פשוט חייב לשתף אתכם בתחושות וברגשות שלי. משעה עכשיו 12 בצהריים, קמתי הרגע, אני עוד עם הבגדים, אתמול עוד לא התקלחתי מהמופע, חזרתי הביתה באיזה 3 לפנות בוקר. לא הצלחתי להירדם מרוב כל ההתרגשות שהייתה לי והנפילת מתח שהייתה. וזהו, 3 חודשים של עבודה קשה התרכזו לרגע אחד, לשעה וחצי של מופע ברידינג 3. קודם כל, לפני הכל, לפני שמתחילים את הוולוג בכלל, אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שהגיע אתמול. 1,000 אנשים שכיבדו אותי בנוכחותם, 1,000 אנשים שהם חלק בלתי נפרד מהדרך שלי. ואני מדבר על אותם 1,000 אנשים שצופים עכשיו בוולוג הזה, כי זה הקהל שלי. שהולך איתי דרך מטורפת, ואיזה כיף היה לשיר אתמול את כל השירים מכל הזמנים, ממי נימור ואיטי וכל הנשיקות, ופשוט היה אנרגיה וחשמל באוויר. וזהו, אני צריך עדיין להתאושש, אבל הבטחתי לכם, וכמו כל הופעה אני עושה ולוג אחרי ומסכם את הדברים וגם פותח מתנות, כמו בהופעה שהייתה פעם שעברה, שיום אחר כך פתחתי את כל המתנות, וההופעה הזאתי הניבה הרבה יותר, והבאתי לי מתנות מטורפות, בעיקר בגלל הטיק טוק שעשיתי לפני, שהצבתי סל של מתנות בכניסה, והסל היה מפוצץ, ועוד היה מהצד עוד מתנות. אז יאללה, בואו נתחיל לפתוח מתנות, תשארו עד סוף הוולוג, כי יש גם כמה עדכונים שמחכים לכם, והפתעות. סבבה? יש גם הגרלה. אז תשארו עד הסוף. אז יאללה, בואו נתחיל. יש כאן את כל השקיות, נתחיל מהשקיות, זו השקית הראשונה. יש בתוכה קופסה שחורה, וואו, די כבדה. נפתח, נראה מה יש בפנים. וואו! יש כאן מכתב, קודם כל, תכף נקרא אותו, ומלא ממתקים. רואים את זה במצלמה? מלא גומי הביאו לי, בוא ניתם. וואי, זה קשיח, כי זה בלילה. מגניב. דווקא גומי זה מצחיק, כי יש לי עדכון עם איזה גומי. שאני צריך לספר לכם עליו, זה יהיה בסוף הוולוג, אבל בואו נעבור על המכתב, נראה מי זאת. לבן זיני, בבקשה תתקשר למספרים האלה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אורי ואיתי. בואו נתקשר לאיתי, בנים, מגניב. מתקשרים לאיתי להגיד לו תודה רבה שהוא הגיע להופעה שלי. הלו. איתי? כן. מה קורה? בסדר. אתה יודע מי זה? כן, בן זיני. איך אתה יודע? אני שומע את הכל. אתה כזה מתוק, רציתי להגיד לך תודה רבה שבאת להופעה שלי, ופתחתי את המתנה שהבאת לי עם הממתקים, ואני רוצה למסור דש לך וגם להורי שבא איתך, נכון? כן. כתבת שאתה מעריץ שלי ושל רון ושאתה אוהב אותנו? כן. אז אנחנו גם אוהבים אותך בחזרה, ואתה מצולם לוולוג עכשיו, רוצה להגיד משהו לוולוג? יאללה. תעשו סאב ולייק, תקשיבו לי איתי. איתי אתה מתוק, תודה רבה שבאת להופעה. ביי. ביי מלך, ביי. זה חמוד. נדבר לך כאילו אח שלך. כאילו אח שלי היקר. יאללה, מתנה מספר 2. אוקיי, זה רצף מתנות, בואו נתחיל מזה, זה נראה כבד. שימו לב, וואו. אין הטיפה חוצבת בסלע מכוח עוצמתה, אלא מכוח התמדתה. זה המשפט שמלווה אותי בחיים. הכינו לי מין מגן כזה. עם התמונה של המופע ומלא תמונות מסביב מבלוגים. ממי זה? בוא נראה. אולי יש ברכה. וואו, ברכה ארוכה. לבנצ'וק שלי. אני לא אקריא את הכל עכשיו, אבל אני יודע ממי זאת. זאת משי המדהימה, שהיא המעריצה, המעריכה הכי גדולה שלי. הולכת איתי דרך כבר שנים, וברור שאני אתקשר אליה עכשיו. אני רוצה לשמוע אותה. הנה, אני אתקשר אליה. כתבה לי בין היתר שתפסתי לה מקום בלב ושהיא אוהבת אותי, תודה על הזכות לאהוב אותך ולהריץ אותך, איזה דרך מטורפת אתה עושה. שי? כן. מה קורה? בסדר. יודעת מי זה? כן. מי? בן. נכון. מה קורה? טוב חיים שלי, קראתי את הברכה שלך עכשיו.
יואו. הרגשת אותי מאוד. אימא, יואו, אין לי אפילו מה להגיד בני. אני נורא נורא אוהב אותך, ותודה שבאת להופעה שלי והרמת לי. תודה לך על כל, באמת. אני מבין אפילו כמה שאתה משמעותי עבורי, וכמה שאתה לא מבין אפילו כמה שאני אוהבת אותך, וואו. יש לי צמרמורת לשמוע את זה, אני מאוד מאוד אוהב אותך, שייצ'וק. מעריכה אותך ברמות, באמת. תודה, תודה לך. מעריך אותך בחזרה, ואני כבר מת לפגוש אותך שוב. גם אני. יאללה, תאריך בלתי נשכח, 27 לשישי. אוהב אותך מלא. ביי חיים שלי, ביי. איזה נדירה היא. זאת המעריצה הכי גדולה שלי ושאני הכי אוהב אותה בעולם. שי, תדעי שאני שרוף עלייך, וזו המתנה הכי יפה שיש. תראו את המתנה שוב. איזה מתנה. אני אשמור את זה ואני אשים את זה כאן מאחוריי בספרייה שאתם רואים. יש כמה קופסה, אחת מקופסאות. בוא נראה מה יש בקופסה. וואו. הביאו מתנה לברטר. תראו. ברטר. תראה מה הביאו לך. צלחת של כלבים כזאת ללעיסה וקולר, קולר בצבע ורוד, תראו איזה מגניב, עם פעמון. ברטול, בוא נשים לך את זה, בוא, בוא לאבא, בוא לאבא, בוא בוא, כן, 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 בוא לאבא, נשים לך את הקולר. הקולר הישן נשים בצד, ונשים לך קולר עם פעמון שנדע איפה אתה כל הזמן. יופי. היי. ברטר מרעיש, תתחדש חיים שלי. ובוא נראה מה עוד הביאו, יש כאן עוד ברכה. וואי, ברכה ממש ממש ארוכה, שימו לב. אני לא אכיר הכל, אבל אני אקרא את זה בהמשך, אנחנו נמשיך לפתוח מתנות. תודה רבה למי שהביא את זה, רק נגיד את השם. בוא נראה מי זאת. ירין, יש לה עמוד מעריצים שקוראים לו בנזיני דלוב. תודה רבה רבה, ירין. יאללה, מתנה הבאה. יש כאן גם תמונה שמישהי הכינה לי, ביזי, תירשמו לערוץ, חזק, תירשמו לערוץ חברים, והיא הביאה גם ברכה, בוא נראה, הכינה דף, מודפס, עם תמונות שלי ושל קסניה, מהמם, זו מתנה אחת, ממי זאת? מאמא, שהגיעה כל הדרך מרמת הגולן, היי דאמא, תרימו לה, מרמת הגולן זה 3 שעות נסיעה חברים. מתנה מהממת. תודה רבה, אמוש. כתוב כאן לבנזינן, ילדה טובה. הופה, יש פה דברים כבדים. וואו, יש פה מתנה מהממת, חברים, אתם לא מבינים. יש כאן תאות B ותאות Z, שזה בעצם יוצר בנזיני, עם תמונות שלי, רואים? מספיק טוב? עם תמונות. וואו, זה אחד היפים. בוא נראה מי זה. מי? ליאן. ליאן פתיה, שיש לה גם מעריצים, Hugs for Ben. שרוף עליך, ליאן, אחת המתנות היפות. אני גם את זה אשים בויטרינה מאחוריי. טוב, בוא נעבור למתנות הגדולות באמת. קיבלתי שלטים. זה שלט אחד שראיתי במרכז הבמה, ראיתי אותו. וזה שלט מאלף. תודה רבה למי שהביא את השלט הגדול הזה, כי ראיתי אותו. ויש כאן מספר טלפון של אמיליה. היא אומרת, תתקשר, אז בוא נתקשר לאמיליה. כתבה לי, השמיים הם הגבול. אמיליה שהכינה לי את השלט הזה על הקו. איך היא תתבאס שתראה את הוולוג והיא לא ענתה? באסה. אמיליה לא עונה. אם אמיליה תחזור אליי, אנחנו נתקשר אליה שוב פעם ונדבר איתה. או שתקליט לה ונתקל לי בוואטסאפ. כן? כן. אפשר. אמיליה היא המהממת, מה שלומך כאן בנזיני? קיבלתי את המתנה שלך שהבאת לי, השלט מהמם, ותודה רבה שהגעת להופעה שלי. והתקשרתי אליך ולא ענית. אז את מוזמנת לחזור למספר הזה ונדבר קצת, נקשקש לנו. ואני מחכה לראות אותך בהופעה הבאה. שרוף עלייך. נדיר. נעבור לחלק השני של הוולוג? מה אתה אומר? יאללה. טוב חברים, פתחנו את כל המתנות ושוב אני אגיד תודה לכל מי שהגיע ועכשיו אני אענה לכם קצת על שאלות, אוקיי? אז ככה, השאלה שחזרה הכי הרבה פעמים, בעיקר מהאנשים שהגיעו להופעה אתמול, זה איך חשבת על הרעיון הגאוני של הפח? ומי שלא יודע על מה אני מדבר, סימן שהוא לא על כדור הארץ כי הוא לא צפה לא בטיקטוק ולא בהופעה שלי, וזה על הפח הזה שכל בן אדם שהגיע להופעה שלי יכל לרכוש בכניסה, הייתה עמדה של פחים כאלה, וגם היו כאלה שקיבלו בחינם שקנו כרטיס דרך הוולוג שאמרתי. ואני אסביר לכם מאיפה בא הרעיון. הרעיון הזה הגיע כשחשבתי איזה מתנה אני יכול לתת לאורחים שלי, שתהיה מקורית. כולם מביאים את כל מיני דברים כאלה רגילים. רציתי להגיד משהו שמייחד אותי. אז קודם כל הזמנתי את הפח הזה מארצות הברית. זה הגיע תוך 18 ימי עסקים. זה פח שכתוב עליו, שימו לב, תל אביב יפו, זה של אמן ישראלי שמזמין את זה. לא יכלתי לרשום כאן משהו אחר, לכן הייתי צריך להזמין את זה כמו שזה עם תל אביב.
אביב יפו, ולהדביק לזה מדבקות שכתוב עליהם, מדבקות שכתוב עליהם כל הנשיקות כבר בפח, ועכשיו אנחנו נעשה סימולציה, אני אראה לכם איך הכנתי את זה. תחשבו שהיה לי 500 פחים כאלה להכין. אז כל פח מקבל מדבקה, הורדתי את המדבקה ככה, הורדתי את המדבקה, אני ורון ביחד עשינו את זה, הדבקנו את זה על גבי הלוגו של תל אביב, ואז זה נראה ככה. אחר כל הנשיקות כבר בפח, חשבנו איזה נשיקה אפשר להכניס לבפנים, ואז פנינו לטסה, אוקיי? שזה עולם הממתקים. יש להם מלא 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 ממתקים בצורות, וביקשנו סוכריות שהן בצורה של שפתיים, שזה ידמה נשיקות, ומילאנו, שימו לב, מילאנו את הפח במלא מלא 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 נשיקות, ואפילו מדדנו כל פח כמה גרם נכנס בו. סך הכל 440 גרם בכל פח נכנס, והזמנו סך הכל 80 קילו של ממתקי גומי. אני לא מגזים, 80 קילו בשביל שיחסו את כל הפחים, והכנסנו ביום של ההופעה פח פח, אני ורון, 500 פחים, פיצץ אותם בגומי, והייתה את העמדה הזאת, ומי שהתחדש בזה, התחדש, ומי שלא, שימו לב, יש לי בשבילכם סקופ, ואמרתי לכם שתהיה הגרלה. יש כאן ארגז, יואו! מקווה שרואים את זה, רואים רון? כן. יש כאן ארגז שבתוכו נשארו עוד 80 פחים אחרונים שלא רכשתם, והחלטתי במקום למכור אותם, להגריל אותם לצופים שלי. אז שימו לב חברים, אתם רוצים לזכות בפח כזה עד הבית, במשלוח שמגיע עד אליכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להירשם עכשיו לערוץ יוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב לתגובות שסיימתם. אם עשיתם את כל השלבים האלה, אני עובר על התגובות ואני בוחר 80 מכם שקבלו פח כזה עם גומי עד הבית. אז זה העדכון הראשון. העדכון השני, חברים. זה שקיבלתי תעודת הערכה, ואני רוצה רגע להקדיש לזה כמה שניות בבלוג. זה עמותה שנקראת נוער למען נוער, שהיא עמותה שמתמודדת עם בריונות וסיוע רגשי. אני ורון החלטנו ש-50 כרטיסים מתוך הכרטיסים שיש שם, אנחנו מקצים לתרומה, ותרמנו את הכרטיסים האלה בחינם, והם כתבו לי תעודת הוקרה שהיא מוענקת לי על תרומתי האדיבה של כרטיסים להופעה לילדי עמותת נוער למען נוער. תודה שנתתם יד למאבק בשיימינג. מבחינתי, שיימינג זה משהו שהוא אסור, ואני לא אתן יד לזה בחיים שלי, להפך, אני אצא נגד זה, וכל ילד או ילדה שעוברים שיימינג כזה או אחר בבית ספר שלהם, תדעו שאני כאן בשבילכם, והכוח שלכם הוא בתוככם, ורק אתם יכולים לנצח את זה עם עצמכם, ולא לתת לזה יד, לא בצד של הנפגע ולא בצד של הפוגע. ואני כל כך שמח שעשיתי את זה, ורון, זה סרטן גם עליך. ואנחנו נשמע את התעודה הזאת, נשים אותה כאן בויטרינה, ונזכור לכל רגע שהיינו שם בשביל הילדים האלה, וזהו. היה חשוב לי להעביר את כל התכנים והמסרים האלה בבלוג הזה, ולהגיד לכם שוב פעם, חברים, תודה רבה שהייתם חלק מהדרך הזאת, תודה רבה לכל מי שהגיע להופעה, וגם למי שלא הגיע להופעה, יהיו עוד הופעות ואנחנו ניפגש, ובהופעה הבאה יהיה מתנות יותר שוות, ויהיה רעיונות יותר טובים, ויש מוזיקה חדשה, וזהו. אני אוהב אתכם. והתגובות החמות מופיעות כאן, כאן, כאן וכאן על המסך. אם גם אתם רוצים להיות חלק מארבעת התגובות החמות ולזכות בפח, כמו שאמרתי לכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב לתגובות שסיימתם. ועד אז חברים, כל שני וחמישי, שנייה, שני הקרוב ולוג מתוחף. תתכוננו. ביי.